שלום וברכה מוריי ורבותיי, ובהמשך לדברי רבותינו הקדושים שארבעה דברים עיקריים גזר דינו של האדם: צדקה, צעקה, שינוי השם ושינוי מעשה. דיברנו על צדקה ועל צעקה, והגיע הזמן לדבר על שינוי השם. מה זאת אומרת שינוי השם? מגיע אדם ומחליט שמהיום קוראים לו מישהו אחר, שם אחר, והנה לפתע פתאום בטלה ממנו הגזרה. כביכול המלאכים בשמיים לא שמו לב לטקס העדין הזה שבו הוא שינה את שמו. כביכול המלאכים בשמיים שהגיעו עם החיצים והבליסטראות לא מזהים שמדובר באותו אדם, כי לא מדובר במישהו שהחליף את תעודת הזהות שלו במהלך החיים. ממש לא. שינוי השם המדובר הוא לשנות את מהותך לחלוטין. מה זאת אומרת לשנות את המהות? יש קושי עצום בחזרה בתשובה לאדם שהורגל במשך שנים להתנהג בצורה מסוימת. הוא מתקשה להתחיל ולהתמודד בכל בוקר עם התפילה, להתמודד בכל יום עם גזל, להתמודד במהלך החיים עם יחסים מאדם לחברו. יש לו התמודדויות יום יום ושעה שעה, שבכולן הוא נהג להפסיד ליצר הרע באופן קבוע. והנה לפתע פתאום הוא נדרש לבוא לכל אותן עשרות חזיתות ולהתחיל ולנצח בהם. מה הסיכוי ומה ההיגיון שהוא אכן ינצח? כאשר אדם מחליט שהוא אינו משנה את כל מרחבי המלחמה שלו, הוא לא משנה את כל שדות הקרב, הוא בסך הכל משנה את הלוחם. הוא לא מחליט בכל מקום איך הוא מתנהג מחדש, הוא מחליט פשוט שהוא הולך להיות מישהו אחר. באותו רגע הוא מקבל הקלה בכל יתר החזיתות, ובאותו רגע הוא באמת ראוי להיות אותו אחד שהגזרה לא תיגזר אליו. לדוגמה, אם הוא מחליט שמהיום הוא לא יוסי אלא יוסף, לא יוסף אלא רבי יוסף, הוא אפילו במידת מה בינו לבין עצמו, כאשר הוא עומד מול המראה הוא קורא לעצמו כבוד הרב יוסף. מרגע זה ואילך, לכבוד הרב לא מתאים לקום מאוחר, הוא קם בזמן. לכבוד הרב לא מתאים לאחר לתפילה, הוא מחיש פעמיו לבית הכנסת. לכבוד הרב לא מתאים להיכשל בגזל, הוא מראש נזהר אפילו ממשהו שדומה לכך. לכבוד הרב לא מתאים לפגוע באנשים, ולכן הוא מאיר פנים לכל אדם ומתנהג יפה לכל הסובבים אותו. שינוי השם זהו בעצם משהו שנותן לך את הכוח להתמודד בכל יתר החזיתות בצורה קלה יותר, בצורה נכונה יותר, מה שהופך אותך באמת לאדם אחר, מה שהופך אותך באמת לאותו אחד, שהגזרה שנגזרה על אותו יוסי לא מגיעה אליו, ומכאן ואילך החושבנת הבא פותחים דף חדש, דף של חיים טובים ושלום. ברוכים תהיו.